שהוא רק מעמיד פנים? שיהיה לו נוח, עוד יתפס לו אגב באמת. תודה, חמי. מה אתם מתמקמים פה? אפשר לסגור את החקירה. ניבה גנבה את השופר. זה בכלל לא בטוח. יש לנו וידאו שלה מסתלקת מזירת הפשע. וידאו? צריך לצאת לתפוס אותה. לא לשבת פה ולשמוע חפירות ארכיאולוגיות. רחמים, יכול להיות הסבר אחר. פשוט לא מתחבר. למה שהיא תגנוב את השופר שהיא מצאה? אז לאן הגברת הנכבדת נעלמת בדיוק כשהשופר נהנה? יש לנו חשודים עם מניע אמיתי, הזדמנות, ניבה? אולי שהיא נעלמה זה רק חלק מהתוכנית של הגנב. וואו, הלכת רחוק. איך ההיעלמות של ניבה עוזרת לגנב? אולי זאת הסחת דעת, אולי היא ראתה משהו, יש 1000 אפשרויות. אולי, אבל מה כן? מי החשוד שלנו? נו, אני עוד לא יודע. באמת. יפה, אתם מתקדמים. אז זאת ניבה. אז זאת לא ניבה. בדיוק. כמו שלימדתי אתכם, להחזיק את כל החשדות ביד פתוחה, וברגע האמת, אגרוף. עכשיו חזרה לחקירה. את הבנת מה בהתכוון? אין משהו שאני לא יכולה לפצח. חוץ מאת אבא שלנו.